פרשת השבוע, פרשת וארא, שנת תשע"ז. עוסקת הפרשה בשבע מתוך עשרת המכות. אילו היה לנו את הזמן, היינו צריכים במשך עשרה שבתות שיש לנו עד פסח, בכל שבוע לדבר על מכה אחת, החל ממכת דם ולהגיע בעזרת השם עד חג הפסח עם מכת בכורות. כי את מכות מצרים צריכים ללמוד, כי בליל הסדר זה לוקח בדיוק דקה, ואלו עשר המכות, דם, צפרדע, כינים, ונגמר. רבי יהודה נותן בהם סימנים, דצה חדש באחיו, ונגמר עוד שלוש פעמים, וזהו, עוברים לסעיף הבא. כולם רוצים לרוץ לקיים את המצווה מדאורייתא של אכילת מצה, ולצאת גם את המצווה של דרבונון, אכילת מרור. אבל באמת היינו צריכים ללמוד קצת את מכות מצרים קצת יותר לעומק, בגלל כי במכות מצרים ישנם הרבה לימודים, לא רק במכות שהיו במצרים, יש להם גם השלכות לדורות, מה שצריך ללמוד ואפשר ללמוד ממכות מצרים. וכבר אמרו בעלי המוסר שישנם כל מיני סוגי כדורים. ישנם כדורים שבן אדם לוקח אותם, קפסולה, לוקח כוס מים, בולע. זה עובר את המסלול של המעיים, שם זה מתפרק, נכנס לדם. אתה לוקח אקמול, לוקח אופטלגין, לוקח נורופן, זה הדרך. אבל ישנם כדורים שאם תבלע אותם לא עשית כלום. יש כדורים למציצה כנגד כאבי גרון, קוראים לזה סטרפטילס. את הכדור הזה צריכים לקחת, לשים אותו על הלשון ולמצוץ. 5 דקות, 10 דקות עד שהכדור נמס, וככה הוא מסדר את הגרון. יש לך שם צרידות, יש לך שם חיידקים. אם לקחת את הכדור הזה, בלעת אותו, לא יצא כלום, סתם בזבזת כסף. ממילא מכות מצרים צריכים למצוץ. מכה מכה, מה היה שם, ללמוד אותה לפרטי פרטים, לא לבלוע. לבלוע צריך את המצה. את המכות של מצרים צריכים למצוץ אחד אחד, לנסות לדעת מה היה שם, מה משמעות המכה, מה העומק של המכה, ומה ההשלכה של המכה הזאת לדורות. מה מכת דם שהייתה במצרים אומרת לנו? מה מכת צפרדע שהייתה במצרים אומרת לנו? אז אני רוצה בעזרת השם לעמוד על מכה אחת, ובשנים עברו כבר עמדנו על כמה מכות, אם אתם זוכרים. היו כמה וכמה שיעורים על מכת ברד, היו כמה וכמה שיעורים על מכת צפרדע. אני רוצה היום ברשותכם לעמוד על נושא אחד, על מכה אחת, ששנה שעברה בליל הסדר התעוררתי לאיזושהי קטע מאחד המפרשים בהגדה של פסח על המכה הזאת, שמיד הדבר הזה פשוט אפשר לקרוא הגדה של פסח 50 שנה וללמוד את מכות מצרים 50 שנה ולא פשוט לא לעלות על מה שמונח שם. קראתי שנה שעברה בליל הסדר במכת שכין שהמכה הזו לא ירדה מהמצרים עד יום מותם. אנשים במצרים התגרדו עד שמתו. המכה הזאת לא ירדה מהם. עבורי זה היה חידוש עצום. אני תמיד ידעתי שכל מכה לקחה 7 ימים, זהו, נגמרה. התגרדו 7 ימים והמכה הזאת נגמרה. מביאים רבותינו, מופיע בילקוט שמעוני, הוא לא מביא את הילקוט שמעוני, איפה שאני ראיתי הוא מביא שחל התורה, אבל גם השח עצמו לוקח את זה מהילקוט שמעוני,
ואומר שמכת שכין המשיכה בהם עד יום מותם. עד שמתו, הם התגרדו. מה המקור שלו? תראו, דבר פלא, אפשר לקרוא פסוקים בתורה. בפרשת כי תבוא, אומרת התורה, שאם חס וחליל העם ישראל לא ישמע בקול השם אלוקיו, לשמור את כל מצוותיו וחוקותיו אשר אנוכי מצווך היום, ובאו עליך כל הכללות האלה והשיגוך. אומרת התורה בספר דברים, פרק כ"ח, פסוק כ"ז, יקחה השם בשכין מצרים, ובתחורים, ובגרב, ובחרס, אשר לא תאכל להירפא. מהשכין של מצרים אין רפואה. פירוש הדבר שהשכין של מצרים נשאר אצלהם עד יום מותם. הראיה שהקדוש ברוך הוא מזהיר אותנו, שאם לא נשמע בקול הקדוש ברוך הוא, אז זאת תהיה התוצאה. יהיה לנו שכין מצרים, אשר לא תוכל להירפא. למה אי אפשר להירפא ממנה? אני מקריא לכם מדרש הגדול. אמר רבי יהושע בן לוי, 24 מיני שכין היו. יש 24 מינים של שכין. וכל ה-24 מינים של השכין הביא הקדוש ברוך הוא על המצרים במצרים. רפואתו של זה, מיתתו של זה. מיתתו של זה, רפואתו של זה. מה אתה לוקח, מביא לזה רפואה, הורג את זה. כזה חצי טיפול נמרץ. סידרת את הכבד, קפץ עליו לב. ככה זה עובד. בקיצור, זה מין שכין כזה, שהשכין של מצרים, כידוע לכולם, היה יבש מבפנים ולח מבחוץ, גמרא במסכת בבא קמא, בדף פ', גמרא במסכת בכורות, הגמרא אומרת, אז השכין הזה, אם היית מטפל ביבש, היה מת מהרטוב, היית מטפל ברטוב, אתה מת מהיבש. בקיצור, זה איזושהי מחלה משונה מאוד, ו-24 מינים, ומביא שם המדרש הגדול, מאיפה לוקחים שהיה 24 מינים, כי... מה, מה? מחלה מדבקת? אני לא יודע להגיד לך, כולם קיבלו את זה, לא צריך לדבקת. מדבקת זה אם יש חלק כן וחלק לא, אבל אם כל המצרים קיבלו, אז מה אכפת לך אם זה מדבקת לא? היהודים לא נדבקו בזה. שלא הביאו את זה. אני אין לי מושג. יכול להיות שאלה שנולדו אחרי שנגמרה המכה, כבר לא קיבלו את זה. כך נראה. בכל אופן, אומר המדרש, שש פעמים נאמר שכין, ומכל מין של שכין יש ארבעה, חם ולח, קר ויבש, נמצאו 24 מינים. 24 מינים, ככה אומר המדרש הגדול. טוב, אז המכה הזאת הייתה עד יום מותם, אומר השח, הוא מביא את דברי הילקוט, וכתוב, ולא יכלו כל החרטומים, יכלו החרטומים לעמוד לפני משה, פירוש, לעמוד לעולם מפני השכין, שלא נרפאו. כותב השח במפורש, לא הייתה תרופה למחלה הזאת. זאת אומרת, אנשים נשארו עד יום מותם. ככל הנראה, שאלה שנולדו כשנגמרה המכה, כבר התחילה מכת הרבה, או מכת ברד, אלה שנולדו כבר בבית חולים בקהיר, אלה כבר לא קיבלו את הצרעת. אלה שחטפו אותה, נשארו בזה עד הסוף. המעניין הוא, שאותו מדרש בילקוט שמעוני כותב שמשה רבינו עשה את האותות לפני פרעה, הוא הביא את ידו בחיקו והוציא אותה מצורעת קשה לי. אחרי זה הוא לקח את היד והכניס אותה חזרה, והיא הייתה חזרה, שווה כידו כבשרו, כמו שהיה בראשונה. כותב הילקוט שמעוני שהחרטומים עשו גם כן ככה, הכניסו ידם אל חיקם, הוציא אותה מצורעת קשה לי, הכניסו את ידם בפנים, וחזר להיות מצורע. זאת אומרת, הם ניסו גם לעשות אותו דבר, להכניס, להוציא, הוא אומר, מהצרעת הזאת שניסו לחכות את משה רבינו, נהיו כולם מצורעים, אף אחד לא השתחרר מהצרעת, הוא אומר, אבל זה לא נורא, כי הם הלכו עם כפפה, יכלת להסתיר את זה. אבל כאן שחית כולם התגרדו, ועוד וכולם התגרדו, אז נגמר הנושא. טוב, אז למדנו כאן יסוד ראשון, והיסוד הראשון הוא שהמכה הזאת שנקראת שכין, נשארה בהם עד יום מותם. אני רוצה ללכת על עוד חידוש. החידוש הבא מופיע גם הוא במדרש רבה, שמות רבה, פרשה י"ב.
אומרים חז"ל, 10 מכות היו למצרים במצרים, 3 על ידי אהרון, 3 על ידי משה, ו3 על ידי הקדוש ברוך הוא. אני חוזר שוב, 3 מכות עשה אהרון, 3 מכות עשה משה, ו3 מכות על ידי הקדוש ברוך הוא. מה? נו, לא מספיק. זה המספר הנוסף. טוב. מה היה עם העשר? מה העשירי? אומר המדרש, והעשירי על ידי שלושתם. המכה העשירית, הקדוש ברוך הוא, משה ואהרון. פיין? עכשיו בוא נראה מה המכות. דם ספרדע הכינים על ידי אהרון. ברד הרבה חושך על ידי משה. למה על ידי משה? לפי שהם באוויר, ושלט משה בארץ ובשמיים. המכה שעשה אהרון, דם ספרדע הכינים, זה בקרקע. המכות שעשה משה זה באוויר, ברד הרבה חושך. לפי ששלט משה רבינו בארץ ובשמיים. שואל מיד שם ידי משה במדרש, אם הוא שלט בארץ ובשמיים, אז למה משה רבינו לא עשה את כולם? אם אתה אומר שאהרון שלט בארץ ולכן היה דם צפרדע הכינים על ידי אהרון, אתה אומר משה רבינו השלישה שלו באוויר, לא בארץ. אז לכן משה רבינו עשה באוויר, אבל אם המדרש אומר ששליטתו הייתה גם בארץ וגם בשמיים, אז למה הוא לא עשה גם את אלה השלושה? אומר המדרש, אתה יודע למה הוא לא עשה? כי הוא היה חייב הכרת הטוב ליאור ולקרקע. אז לכן זה בא להגיד לך שאף על פי שהוא שלט בארץ ובשמיים, אם כל זה הוא לא עשה בארץ, למה? כי היה חייב הכרת הטוב לקרקע וליאור. והקדוש ברוך הוא עשה שלוש. מה הוא עשה? הרוב, דבר ובכורות. אלה השלושה על ידי הקדוש ברוך הוא. נו, אז מה יש לנו? הכל יש. שכין. ושכין על ידי הקדוש ברוך הוא, משה ואהרון. זה מכה, צריכים שלושה ביחד לעשות. כל אחד מהמכות, ברד, יש ביחד עם קרח, משהו מיוחד, יענו, כזה אקספרסו, ביחד, גם אש, יחדת גם תה וגם קרח, זה משה רבינו מספיק. להביא להם קצת להתגרד, זה צריכים צוות של שלושה, גם משה, גם אהרון, גם הקדוש ברוך הוא, מה קרה, מה צריכים כל כך הרבה חומרים, קצת גס חרדל, והם כולם רוקדים, מה הסיפור הגדול, להביא שכין, צריכים את הקדוש ברוך הוא, משה ואהרון ביחד, הרי פלא מופלא. טוב, אומר היפה תואר במקום, למה צריך את זה? אומר היפה תואר, כי שלושת המכות שעשה אהרון היה בתחתונים, היה למטה, ולאהרון יש מספיק כוח לטפל בתחתונים, דהיינו באפר ובמים מספיק. משה רבינו ברד הרבה חושך, זה מכות שניתנו באוויר, דברים שאתה צריך, דברים גבוהים, אז זה צריך משה רבינו. וקרוב לומר, אומר היפה תואר, שרק משה לבדו יכול לשנות האוויר. והרוב דבר ובכורות היה על ידי הקדוש ברוך הוא, כי עיקרן של מכות אלו להמית. המכות האלה בעיקרן באו להרוג, זה העיקר של המכות. אף שגם לשאר המכות, אומר היפה תואר, לפעמים מתו אנשים. יש בן אדם שממכת קיני מת. יש אנשים, תאר לעצמך, אחד צפרדע, כתוב שנכנס להם בתוך המאיים, קרקר בבפנים. יש אחד שעשה לו חסימת מאיים, באמת, קרה טרגדיה שהצפרדע לא יכלה לצאת, שם הסיבוב היה קשה, והוא נשאר בפנים וקיבל חסימת מאיים. היו דברים. אבל המכות עצמם, הוא אומר, לא היו נועדו למוות. שלוש מכות היו למוות. הרוב דבר ומרחורות. לכן זה היה על ידי הקדוש ברוך הוא. אומר הספר יפה תואר, ושכין בא על ידי כולם, כי האבק הוא מלמטה על ידי אהרון, ולזרוק אותו לשמיים שיגיע לאוויר צריך את משה, ולהוריד את זה למטה כדי שיכנס למצרים לתוך הגוף, היה צריך את הקדוש ברוך הוא. למה? כי זה נתן את המכה בגופם של המצרים. עד כאן דברי יפה תואר. אני ממשיך להקריא בפניכם מדרש, מדרש רבה פרשה י' עוד ה'. זו המכה באה להם על ידי הקדוש ברוך הוא, משה ואהרון.
לפי שמשה רבינו ואהרון לקחו שניהם פיח כבשן, וזרקו משה השמיימה, והפכו הקדוש ברוך הוא לשכין למעלה, ונפל עליהם והיה לאבק על כל ארץ מצרים. המדרש מסביר למה צריך את שלושתם. למה? משה רבינו ואהרון לקחו שניהם פיח כבשן, ומשה זרק את זה, והקדוש ברוך הוא הפך את זה לשכין, והוריד את זה למטה, נהיה על כל ארץ מצרים. אומר המדרש רבה, שמות רבה פרשת את בבות חבזיים, והביא אותם על ידי משה ואהרון ועל ידו. למה מכות מצרים היו על ידי שלושתם? משל למלך שמרדו עליו 10 מדינות. מלך אחד מרדו עליו 10 מדינות, נהג עמו שני פלמחים, שני שרים צבא, שני רמטכ"לים הלכו איתו, והלך וכבש אותם, הצליח להרוג, להדביר את המרד. אמר המלך, אם אכתוב על שמי, אם אני אכתוב שאני עשיתי את זה, אבל היו איתי שתי שרים, אם אני כותב את זה על שמם, גם אני הייתי. אני מוציא את עצמי מן הכלל, אלא הרי אני משלשם, אני נותן לכל אחד 3 מכות. פירוש דבר, משה 3, אהרון 3 והקדוש ברוך הוא 3. והרי כאן יש כאן אחת יתרה, יש כאן מכת שכין, היא יתרה, הרי אני מחלקו על שלושתנו. במכה העשירית, אנחנו נחלק אותם 3 בשווה, כי 10 לא מתחלק. אז אם היה 12 מכות, אז מילא היה מתחלק לכל אחד 4. אבל אין 12, יש 10 מכות. כל אחד 3 ואחד שנעשה שלושתנו ביחד. מה יש במכה שצריכים לעשות שלושתם ביחד? אומר המדרש, ולמה לא נשתתפו שלושתם אלא בשכין? אמרו רבותינו לפי שהוא בגופם של מצרים. זה המכה הראשונה שניתנה להם בתוך הגוף. היה פצעים על הגוף, לכן זה נעשה על ידי שלושתם. טוב, עד כאן דברים פשוטים, נפלאים. מכאן אני מגיע אל הנקודה שהיא פלא מופלא, והקדוש ברוך הוא יעזור, אולי מישהו מהנוכחים כאן יזכה אותי בתשובה לשאלה שאני לא מוצא תשובה. אולי בזכות הציבור. חז"ל במדרש רבה אומרים, ורש"י מביא חלק מהדברים, שהרבה ניסים נעשו במכת שכין. מכת שכין היו בה הרבה ניסים. מה למשל? אומרים חז"ל, משה רבינו לקח בשני החופניים שלו אפר כבשן. אהרון לקח בשני החופניים שלו אפר כבשן. כמה יש לנו כבר? 4. אחרי זה בא אהרון ושם את החופניים שלו איפה? בתוך החופניים של משה. כמה יש לו כבר? משה רבינו מחזיק בשני החופניים שלו, יש לו 2 שלו ו2 של אהרון. לוקח משה רבינו את החופן של יד שמאל, שם אותה על יד ימין, וזורק את זה למעלה. אומר רש"י, כתוב וזרקו משה, אומר רש"י, אין נזרק דבר בחוזקה, אלא ביד אחת. אתה רוצה לזרוק? אתה יודע איך אתה עושה תנועות שאתה רוצה לזרוק אבן, אה? אתה מתחיל את המנוע, הו! ביד אחת, אם אתה עושה את זה בשתי ידיים, האופן אוטומטי זה כבר לא בחוזקה. זרקה משה בחוזקה. רבותיי, אומר רש"י, אתה יודע איזה נס? אהרון מילא את החופניים שלו, שם על החופניים של משה, ומשה שם את זה ביד אחת. זאת אומרת שהיד של משה רבינו החזיקה כמה? 4 חופניים. 3 חופניים נכנסה בתוך חופן אחד, יש כאן 4 ביד אחת. אומר רש"י, זה נס שמועט מחזיק את המרובה. זאת אומרת, 3 ידיים נכנסו ליד רביעית, הכל התערב ולא נשפך. פלא מופלא. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה מאוד פשוטה, אולי מישהו יעזור לי. צריכים כמות של אפר כדי לזרוק? מה? לא. אם הקדוש ברוך הוא אמר כדי לייצר שכין לכל מצרים אני צריך קילו אפר, אם אין לי קילו זה לא מכסה את כל מצרים, הבנתי. חצי קילו אהרון, חצי קילו משה, ביחד קילו, ומשה רבינו זורק. רבותיי, מדובר כאן באפר, אתם יודעים מה זה אפר? אפר. ראיתם פעם אדמה חרוכה, היה מדורה על הג בעומר, נשאר שם מדורה, יש אפר, סיגריה.
אפר, הדלקת נייר, אפר. כמה נכנס אפר? אתה קולט אפר. אין לזה משקל בכלל. וזרקו משה בחוזקה, וואו, וואו. לאיפה זה הגיע? 20 סנטימטר. וואו, חוזקה. מה זה, רוגטקה? אתה מדבר על אפר. אפר, זה משהו זורק. אפר כבשן. זרקו משה בחוזקה. לאיפה אתה זורק? בחוזקה, למה? לאיפה? למי? למה? הוא צריך לשים את זה, לעוף. לאיפה אתה צריך להגיע, אבא לי? לאיפה? השתדלנו בסדר גמור, ואם תזרוק את זה בשתי ידיים, לא מספיק השתדלות. צריך לעשות נס, לקחת את ארבע חופניים, לשים על היד של משה רבינו, והוא תופס בחוזקה. וואה. אם הוא היה עושה את זה בשתי ידיים, זה היה אף 24 סנטימטר. בחוזקה, 32 סנטימטר. וואה. 6 סנטימטר הגיע גם לקהיר וגם לאלכסנדריה. אם הוא היה עושה 24, שתי חופניים, אז יכול להיות שרק היה מחסה את המנהור ו... עכשיו שהוא דרג בחוזקה, וואד, איפה זה הגיע? צריכים לעשות נס גדול, לקחת את הידיים של אהרון, ביחד עם הידיים של משה, ולזרוק את זה למעלה. כן? מה, מה? אני גם לא יודע. אני, זו שאלה מצוינת, חשבתי שיש לך תשובה. אז אני גם שואל, אני... הרב, אני מקריא לכבודו רשי, אולי בוא נלמד את הרשי ביחד. אולי אני לא זוכר טוב. אומר כאן רשי, וזרקו משה, וכל דבר הנזרק בכוח אינו נזרק, אלא ביד אחת. נו, צריכים כוח. כי צריכים לזרוק את זה הכי גבוה שיש. הכי גבוה. אם אתה רוצה לזרוק גבוה, איך אתה זורק חלש? אז זה לא מגיע גבוה. אתה רוצה לזרוק אבן למעלה. אז איך? אתה רואה אותה, אתה ראית פעם אחד זורק אבן? הוא רוקד רבע שעה ככה, עד שהוא. איפה כתוב אבל שזה צריך להיות גבוה? אני לא יודע איפה כתוב, בשביל מה צריך לזרוק את זה בחוזקה? אז זרק את זה בחוזקה, כי אין לזה משקל, אין לזה. אז הוא רצה לתת לזה כאילו... יופי, אז בוא תיקח אפר, קח בקשה אפר של סיגריה, אפר, אין לזה משקל. תעשה אותו ככה, ככה, עוד שתי סנטימטר. תעשה ככה, אתה מנער אותו, חצי מתפזר בכלל. אני לא מבין, לא מבין מה הולך כאן בכלל. הוא צריך לזרוק. זרוק, זרקת. הכל בסדר כמור. מה צריך בחוזקה? צריך לשים את החופן של אהרון בחופניים שלו, ולזרוק את זה בחוזקה. מה, מה קרה? מאיפה זה מגיע? שמה? כן. אתה רוצה שרצו להראות פה נס. טוב. רבותיי, אני עד כאן עוד לא שאלתי כלום. עד כאן אני עדיין מבין. מה, מה? לא נתתי עוד תשובה. נו. אז אולי הוא עסקה חוזקה רוחנית. לנו בחוזקה צריך את האבן, לעשות תנועות, זה כאילו, אבל למשה רבינו, הוא לא רוחני. משה בקורש אחד, הכל אף... נכון, אבל משה רבינו רצה להראות לנו, הרי זה לימוד לנו. אדם צריך לעשות את ההשתדלות שלו. השתדלות. אומר, אתה תעשה מה שאתה יכול. אומר משה רבינו, תופס את זה בחוזקה, ואני זורק. הרי אתה מבין שגם מה שאני זורק זה לא עוד 2 סנטימטר, 5, זה לא נפקא מינה. אבל אני עושה מה שאני יכול. אני יכול לזרוק בחוזקה, זה מה שאני עושה. יש פה רמז נוסף. כן. בחוזקה הוא זרק ביד אחת. כן. אולי הרמז בחוזק יד הוציאה. טוב, אם הייתי מוצא מישהו שאומר את הרמז, הייתי הולך על זה. אבל לא מצאתי אף אחד שאומר שהכוונה בחוזקה להראות, יכול להיות, אני לא שולל את זה. אבל לא מצאתי מישהו שאומר את זה. אם מישהו אומר את זה, הייתי הולך על זה בשמחה, הבנתי. אני אומר לכם מה כן מצאתי, מה? כן? למה כתוב על השמיים? הוא זרקו משה השמיימה. השמיימה, איפה כתוב על השמיים? הרב, ויאמר השם אל משה ולאהרון, קחו לכם אל אוכל בניכם פיח כבשן, הוא זרקו משה השמיימה.
והיה לאבק על כל ארץ מצרים, והיה לאבק על כל ארץ מצרים, ויקחו את פי החקישן ועמדו לפני פרעה, ויזרוק אותו משה השמיימה. איפה כתוב על השמיים? השמיימה. הרב, מה אתה אומר? מה רש"י כותב? טוב, רבותיי, אני לא יודע, כתוב פה השמיימה. אני רוצה ללכת הלאה. מה, מה? אני מסכים איתך, זה מה שהוא, מה שאמרנו, המינימום הוא עשה, הוא עשה מה שהוא יכול, וזה הכל, בדיוק מה שאתה אמרת, בתיה בת פרעה, שלחה את המטה, נהיה 30 מטר, בסדר גמור, זה אותו רעיון. יד של אהרון ויד של משה ביחד. מה, מה? יד, יד, גימטרי הכוח, נו. אז מה, מה, על מה אתה רוצה לענות לי? שביד אהרון נתן לו את הכוח שלו, וביחד משה רבנו צריך את הכוח שלו כדי להרים את זה. טוב, רבותיי, אני רוצה ללכת עד כאן, אני עוד יכול לחיות, זה בסדר גמור, לא קרה פה שום פצצה שאני לא חי איתה. כאן מגיע הנקודה שפצות, אני לא מבין מה הולך כאן. בספר אוזניים לתורה, הוא מביא מדרש, הוא לא מביא את מקור המדרש, מצאתי אותו בילקוט שימוני. אומר המדרש, למה הקדוש ברוך הוא אמר לזרוק פיח כבשן? לקחת בבקשה חופניים של כיח כבשן ולזרוק אותו. בשביל מה? זרוק אותו בלי כיח כבשן, לקחת חול לזרוק, לקחת פיח כבשן. אומר ילקוט שימוני עוד כקוף פי בית, אומר הקדוש ברוך הוא, יבוא העולה מן הכבשן, ויפרה ממצרים שביקשו לאבד אומה שמסרה עצמה למיטה בכבשן. יבוא האש על הכבשן. למה הקדוש ברוך הוא אמר לקחת זיף זיף? למה לקחת פיח כבשן? מה מונח בזה? אומרים חז"ל, אומר הקדוש ברוך הוא, יבוא פיח כבשן ויפרה ממצרים שביקשו לאבד אומה שמסרה לעצמה במיטה. איפה? בכבשן. מי מסר את עצמו בכבשן? אברהם אבינו. רק אברהם אבינו? מי היה אחר כך? ארן מסר לקדוש ברוך הוא? מי מסר את עצמו לכבשן? חנניה, מישאל ועזריה, הם נכנסו לכבשן. מה, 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 מה? ולכן מה? לכן מה? משה שאל את הקדוש ברוך הוא, תגיד, בשביל מה הם יוצאים ממצרים? אין להם זכויות, למה הם יוצאים ממצרים? מה הקדוש ברוך הוא ענה לו? מה הוא אמר לו? לא! הוא אמר לו, יצאו ממצרים, מה תהיה התוצאה? תעבדו את האלוקים, זה ממזמן. עכשיו אין להם זכויות, אבל ממזמן. ראיתי לא מזמן מישהו שכותב שלכן קוראים לחודש תשרי תשרי. למה? כי אתה בא בראש שנה, אתה יודע שהמצב שלך דפוק. זאת אומרת, קדוש ברוך הוא, תעשה טובה, קח כרטיס אשראי. תשרי אותיות אשראי, הוא אומר. קח כרטיס אשראי, תן לי 12 תשלומים. אומר על חשבון, שיהיה על חשבון. רבותיי, צריכים זכויות של אברהם אבינו שמסר לשו כבשן האש, וחנניה, מישאל ועזריה, עוד לא היו. בעזרת השם, בבית ראשון, בבן, נבוכדנצר, הם ישליחו את עצמם בכבשן האש. תבוא אומה שרצתה לאבד את עם ישראל, שהם עשו עצמם למיטה בכבשן, במה תהיה התוצאה? ובזכות זה, הקדוש ברוך הוא יאבד את מצרים, על ידי מכת שכין. בא אוזניים לתורה, ואומר, או, עכשיו אני מבין. למה הקדוש ברוך הוא אמר למשה ולאהרון לקחת כל אחד שתי חופניים של כבשן, פיח כבשן, אמר לאהרון לקחת פעמיים בשתי חופניים שלו. ואמר למשה לקחת בשתי חופניים שלו, ביחד יש לך ארבע חופניים, חופן אחת של משה רבינו, אברהם אבינו, חופן שנייה של משה רבינו זה חנניה, וחופן שלישית, מישאל, וחופן רביעית, עזריה, ותכניס את השתי חופניים של מישאל ועזריה,
בתוך החופניים של אברהם וחנניה, וזה תזרוק למעלה. אתה יודע למה? אתם רציתם לקחת את עם ישראל שמוסכים עצמם לכבשן האש? תקח את החופן הזה של הכבשן ותזרוק אותו לשמיים. רבותיי, לא מבין מה הולך כאן. לא מבין מה הולך כאן. למה לא מבין מה הולך כאן? תגידו, למה באה מכת דם? בגלל דוד המלך? צפרדע בא בגלל יוסף הצדיק? קינים בגלל יהושע בן נון? מידה כנגד מידה. מה שעשו לעם ישראל קיבלו בחזרה. מה צריך זכויות של אברהם, חנניה, מישאל ועזריה כדי לתת למצרים מכת שכין? אתה צריך את אברהם אבינו? אתה צריך את מיכל? בשביל מה אתה צריך אותם? הבטחת לאברהם אבינו בברית בין הבתרים וגם את הגוי אשר יעבודו דן אנוכי. את מגיע להם דם וצפרדע וכינים וערוב ודבר ושכין, הכל מגיע להם. מידה כנגד מידה. אז מה אתה בא מספר לי פה? זכות, תיקח את השכין, קח את אפר הקישן, זרוק למעלה כדי להביא את אברהם אבינו ואת חנניה, מישאל ועזריה. מה אתה צריך אותם? תן להם מכות, מה שיותר. מה שיותר. מה אתה צריך את אברהם אבינו בשביל לתת להם מכות? מה צריך את הזכות של כבשן האש? למה? כי אברהם אבינו מסר את עצמו לכבשן האש. מה זה קשור? יש למישהו תשובה? הבנתי, אל תיקח אבק של כבשן, תיקח זיף זיף מכל הים. מה אתה משלם? מה אתה צריך אבק של כבשן? גם זה אני לא מבין, שמה אתה צריך אבק של כבשן? אבל אברהם שכבשן היה מאש, והשכין הזה מה עשה להם? עשה להם שריפות, אתה צריך לקחת את זה, זה שרף. בסדר גמור. אברהם אבינו משרף בכבשן, חנניה מישאל ועזריה, הכל הבנתי, אבל תסביר לי מה אתה צריך את זה. בשביל מה אתה צריך את זה? אתה צריך זכויות של אברהם, חנניה מישאל ועזריה. אז אם הייתי אומר צריך צפרדע בשביל חנניה מישאל ועזריה, הייתי אומר למה? כי חנניה מישאל ועזריה למדו להיכנס לכבשן מצפרדע. הייתי אומר אולי. מה נוגע? מה אתה צריך כאן זכויות של אברהם אבינו? מה קרה? אתה צריך זכויות של אברהם אבינו, אתה יודע מתי? אם עם ישראל נמצא בסכנה ויש עליו קטרוג, אם יש עליו קטרוג משמיים, אתה צריך לקחת את הזכויות של האבות הקדושים, כי אין להם זכויות עכשיו, הם בלי זכויות, אתה צריך אותם כדי להגן עליהם. מכת שכין נוגעת לעם ישראל, מכת שכין באה למצרים, מה אתה רוצה מהחיים שלהם? שמה? לא נתרפא זה למצרים. במה אכפת לך שלא יישאר להם? למי זה מפריע שזה לא יישאר להם? אם הקדוש ברוך הוא נתן, הבנתי שהמכה הזאת נצריכה, אבל בשביל מה אתה צריך את זה? אם הקדוש ברוך הוא החליט שמידה כנגד מידה מגיע להם, אתן להם איזה 12 שנה רצוף. אם לא מגיע להם, אל תיתן להם. מה אתה צריך לקחת זכויות של אברהם, חנניה מישאל ועזריה, כדי לתת להם את השריפה הזאת לכל החיים? בשביל מה? מה מונח כזה? אני מבין את המשמעות שאברהם נשרף בגופו, וחנניה מישאל ועזריה נכנסו בגופם, והשכין היה בגופם. הבנתי. אבל למה לנצל זכויות של אברהם אבינו על מה שמגיע להם בדין? זכויות אתה צריך לא מגיע. אתה אומר, בוא, ניקח את הזכויות שלהם, נשתמש. בשביל מה? מגיע להם בדין. גם את הגוי אשר יעבוד, דן אנוכי, אומרים חדל. ולמה קיבלו שכין? אומרים חדל. כיוון שהיו לוקחים את עם ישראל ואומרים להם לחמם את האמבטיה ולצנן את האמבטיה. חזל שהיו מפרים להם בכל מיני דברים, הקדוש ברוך הוא שילם להם, יביא לכם מכה שאי אפשר להתרחץ לא בחמים ולא בקרים. כך אומרים חזל, מה תצא את הזכויות של אברהם אבינו? רבותיי, פלא מופלא, לא ראיתי אף אחד ששואל את זה, לא רואה מישהו שעונה על זה, ואני לא מוצא תשובה. כן, כן. למה? אבל עד עכשיו הוא לא הראה את השליטה שלו על גוף האדם. פעם ראשונה שהוא מראה את השליטה שלו בגוף האדם. כן, או שם הוא הראה בנשמה. שם הוא הראה בנשמה שהוא שולט. פעם ראשונה שאומרים לך דן, זה נכנס בגוף, זה במכת שכין. עד עכשיו לא היה בגוף. דם היה מחוץ לגוף, וצפרדע היה מחוץ לגוף, וכינים היה מחוץ לגוף, התגרדו אבל הכל חיצוני. כאן היה בתוך הגוף, היה בו בעברות בתוך הגוף. גם בשכין הוא הראה, שהוא שולט על גוף האדם. כל דבר אתה יכול להגיד הוא מיותר. אתה יכול במכת דם לבד, אתה יכול ללמוד את הכל.
אבל הקדוש ברוך הוא בחר, א' כל לתת להם מידה כנגד מידה, חוץ מזה שהמיוחד בשכין, שפעם ראשונה פגע בהם בתוך הבשר, היה להם מחיית בשר קביעות בתוכו, אז זה הלימוד הגדול. טוב רבותיי, מה? מה ספרדים? כן, מי שפתח את הפה נכנס לו לגוף, מי שסגר את הפה לא נכנס לגוף. היית צריך לפשוט לשים את היד שאתה מפייק, מי שפתח, צ'יק, קפץ אחד פנימה. רבותיי, בוא נלך הלאה. אני רוצה פשוט ללכת הלאה, כי יש דבר שאני עוד יותר לא מבין. רבותיי, חז"ל ממשיכים עם מערכת הניסים שהיה במכת שכין. אומרים חז"ל, בנוהג שבעולם אדם מפזר קו אפר, שיתפזר אינו מתפזר אלא לארבע אמות. אדם יש לו אפר, רוצה לפזר אותו, עושה ככה, וופ, מעיף את הזיפזיף שיש לו. כמה מטר הולך? 400, 2 מטר, אומרים חז"ל, 2 מטר 40. אבל כאן נתפזר 400 פרסה על 400 פרסה. פירוש דבר, משה רבינו זרק את החופץ לו לשמיים, וזה מיד התפזר על מה? על כל מצרים, 400 פרסה על 400 פרסה, שנאמר והיה לאבק, על כל ארץ מצרים, הכל התפזר. ממשיך המדרש ואומר, ולא רק על ארץ מצרים, אומר רבי יהושע בן לוי, שמות רבה, פרשה י' א' ה', נס גדול נעשה בשכין, שאדם זורק חץ למעלה, חץ, אינו מגיע אל המאה אמה, משה זרק פיח הכבשן, מלוא חופניו, דבר שאין בו ממש, כמה שוקל הפיח, כלום, זה לא חול, פיח, וזרקו משה השמיימה, ועד איפה הוא הגיע? כמה? עד כיסא הכבוד. משה רבנו זרק חזק, אמרת רוחני, לא? חזק, עד איפה הגיע? ונתחזק. עד כיסא הכבוד הגיע. מאיפה אתה לומד את זה? שנאמר וזרקו משה השמיימה. למה לא כתוב וזרקו משה לשמיים? אומר שמה מתנות כהונה, אתה יודע לאיפה זה הגיע? השמיימה. למקום שהקדוש ברוך הוא יושב בו, שנאמר השמיים, כיסאי, לשם זה הגיע. רבותיי, כיסא הכבוד. עד שם אתה צריך להביא את הגירודים של המצרים? עד כיסא הכבוד? לא מגיע שיגיע עד הרקיע מספיק. עד כיסא הכבוד צריך להגיע מכת שכין. טוב, רבותיי, בוא נלך הלאה. מה? למה כיסא הכבוד? תכף, אבאלה. קצת סבלנות, אמרנו, מכות מצרים, אמרנו, מוצצים אותם, לא בולעים. אנחנו עד שלא נפרק כל גירות בפני עצמו, לא נעזוב את זה. תאמין לי, תן לי. רבותיי. מה רבנו, מה? כן. למה אתה רוצה לעשות הדרת נשים, מה? מה? לא התרחצו, כן, מה קרה? שניהם לא, כתוב שהשכין הזה לא טוב לו, לא מים חמים, לא מים קרים. כך כתוב, ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברים. רבותיי, ישנו ספר שנקרא בית אפרים. הספר הזה הוא אחד המפרשים על התורה, והספר בית אפרים הוא הולך בכיוון אחר לגמרי. אומר הספר בית אפרים, הוא מיד שואל, למה צריכים חופניים של משה וחופניים של אהרון, ולמה צריך להגיע עד כיסא הכבוד? והוא כותב תשובה, הוא אומר שחז"ל מכנים את אברהם אבינו בשם אפר ואת יצחק אבינו בשם אפר. למה? כי אברהם אבינו בשעה שהוא מתפלל לסדום אומר אברהם אבינו ואנוכי אפר באפר. אומר רש"י, אמר אברהם אבינו, אם היה מלחמה לא היה מלחמת המלכים, לא היית שומר עליי כבר הייתי אפר. ממתי לא היית שומר עליי אצל נמרוד באורקזדים הייתי כבר אפר. אז ואנוכי אפר באפר. אז אברהם נקרא בשם אפר ויצחק אבינו נקרא בשם אפר, איפה הוא נקרא? כותב רש"י בפרשת בחוקותיי, וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם, אזכור וארץ אזכור. שואלים חז"ל, ולמה נאמר זכירה ביעקב, ונאמר זכירה באברהם, ולא נאמר זכירה ביצחק? שואלים חז"ל, ולמה לא נאמר בו זכירה? אומרים חז"ל, למה? בגלל שאפרות צבור לפני הקדוש ברוך הוא, אז הוא רואה כל הזמן את האפר, אתה לא צריך לזכור, זה כל הזמן לפניו. איזה אפר זה? יצחק אבינו לא נשרף.
לקח הקדוש ברוך הוא את האפר של העיל שנקע תחת יצחק בנו, ומזה הוא השתמש ושם את זה מול הפנים שלו. אז אם ככה יש לך שתי אפריים, אפר אחד של אברהם ואפר אחד של יצחק. אומרים חז"ל, ולא נקראו ישראל אלא על שמו של רחל אמנו. עם ישראל נקרא על שם של רחל אמנו, למה? כי הייתה עיקרה של בית. עיקרה של בית, למה? שנאמר שרחל מבכה על בניה, שואלים חז"ל, בניה של רחל? בניה של רחל זה בסך הכל שתי ילדים, יוסף ובנימין. מה זה רחל מבכה על בניה? אומרים חז"ל, לא, כולם צאצאים של רחל אמנו. למה? כשלא ירד יעקב אינו לחרן, אלא בשביל רחל אמנו. אז גם בני לאה מודים שהכל שייך לרחל אמנו. הרי איפה אנחנו יודעים שבני לאה מודים? כי במגילת רות, איך הם אומרים? ייתן השם את האישה על בעל ביתך, כרחל וכלאה אשר בנו שתיהם את בית ישראל. אז כולם מודים שרחל קודם. אומרים חז"ל, ולא רק על שמה של רחל הם נקראים, אלא על שם בנה. לא רק על שם רחל, גם על השם של הבן שלה יוסף הם נקראים. ולא רק על שם יוסף הם נקראים, אף על שם נכדה הם נקראים, שנאמר, הבן יקיר לי אפרים עם ילד שעשועים, כי מדי דברי בו וכולי. שואל הספר דעת זקנים לבעלי התוספות, ולמה נקראו בני ישראל בשם אפרים? מה השם הזה אפרים? אנחנו יודעים שקרא לו אפרים כי אפרני, מה שכתוב. אבל למה קוראים לו אפרים? למה כנסת ישראל נקראים אפרים? אומר הדעת זקנים בעלי התוספות פרשת ויחי, אתה יודע למה? אפרים פירוש הדבר פעמיים אפר, אפריים, פעמיים אפר. אז אפר אחד זה אברהם אבינו שאמר אנוכי אפר ואפר, והאפר השני שייך ליצחק אבינו שאפרו צבור לפני הקדוש ברוך הוא. אומר הספר בית אפרים, דבר יפה מאוד. הקדוש ברוך הוא רצה שיזרקו לפניו גם את האפר של אברהם וגם את האפר של יצחוק. אז לכן הוא אמר גם למשה רבינו לזרוק אפר וגם לאהרון לזרוק אפר. למה? משום שחלוקים ביניהם האפריים של יצחוק והאפריים של אברהם. כי האפר של אברהם אבינו מגיע מיסוד החסד. כי אברהם אבינו עמוד החסד. ומתי אמר אברהם אבינו שהוא אפר ואפר? מתי זה קרה? בשעה שהוא עמד להתפלל על מי? על אנשי סדום. אז מה הוא מבקש? ואנוכי אפר ואפר. אז היסוד שלו מאיפה מגיע? מיסוד החסד. מי מייצג את מידת החסד? את מידת החסד מייצג אברהם. אבל שיש לך את משה ואת אהרון, מי מייצג את מידת החסד? אהרון. אז אהרון מייצג את מידת החסד, והוא מעיף את החפניים שלו. בשביל מה? החופניים שלו בשביל אברהם אבינו. משה רבינו, את מי מייצג? את יצחק. למה? כי משה רבינו, מה הוא? גבורה, הוא דין. למה? כי הוא שייך לשבט לוי. ולוויים בגימטריה 86. ואלוקים בגימטריה 86. אז משה מייצג את לוי. אז משה בחופניים שלו לוקח את האפר של יצחק. ואהרון לוקח בחופניים שלו את אברהם. מחזיק משה רבינו את הידיים שלו בגבורה, ובא אהרון ושם עליו את החסד, ובאמצעות הגבורה והחסד משה רבינו שולח למעלה את מה? את שני אפריים, את האפר של אברהם אבינו ואת האפר של יצחוק. לוויים. לוויים. אתה מכיר את הסיפור עם הרבי מסאטמר? היה אחד שעלה לתורה ואמר שהוא נותן 100 פעמים יואל. יואל, כמה זה בגימטריה יואל? 47. אז הרבי קם מהמקום, אומר, לא קוראים לי יואל, קוראים לי יויליש. צריך להוסיף שין. הוא פשט את הרגל אחרי זה. טוב, רבותיי, לוויים אם הם 86. רבותיי, אם אלה הדברים, אומר הספר בית אפרים, זורקים למעלה את שניהם ביחד. גם דין וגם חסד, שניהם זורקים. למה? לעורר את הזכות של אברהם ויצחוק. רגע, עד עכשיו אמרנו אברהם וחנניה, מישאל ועזריה. אז היה לו קשה, איזה חנניה, מישאל ועזריה? זה עדיין לא היה חנניה, מישאל ועזריה. מה זורקים? זורקים כאן חופניים. האוזניים לתורה אומר, צריכים ארבע ידיים כנגד אברהם וחנניה, מישאל ועזריה. הוא אומר, לא, אפר אחד של אברהם, איזה מייצג אהרון הכהן, ואפר אחד של גבורו, איזה מייצג משה רבינו. פיין, ברוך השם, הכל בסדר. רבותיי, אם עד עכשיו אנחנו לא מבינים מה הולך פה, מה רבנו, רצית לשאול משהו מקודם? כן. מה? דיברת על יעקב אבינו.
לא דיברתי על יעקב אבינו עד עכשיו. לא אמרתי. עכשיו אני הולך להגיד. יעקב אבינו הוא בעל שכם שלם. הוא שלם. שלם. מדוע לא יכול לעזור לאשתו כשתנת מערת המכפלה? מי? איך עכשיו הגעת על מערת המכפלה, יוני? אנחנו באמצע שכים במצרים, איך הגעת מערת המכפלה? מה עכשיו? מה אחי, מה אתה אומר? איך הגעת מערת המכפלה באמצע החורף? מה? נבואה. נבואה, נו? מי, מי, מי? ומי אמר, רחל? מה, הוא דיבר יפה, מה? מה רצית שיגיד? את אשר יבצע את אלוהיך, הוא לא אמר שתמות, הוא אמר לא תחיה. לא אמר ימות. לא אמר ימות. הוא אמר לא תחיה. הוא דיבר יפה, מה? אם היה אומר ימות, זה לא יפה. אמר לא תחיה. כן. כן, אבל לא היה לו באותו זמן רוח הקודש, אז הוא אמר לא תחיה. אז הוא דיבר יפה, מה אתה רוצה? דיבר יפה. טוב, רבותיי, בואו נלך הלאה, בסייעתא דשמיא. אני עכשיו רוצה להגיע ליעקב אבינו. רבותיי, אומרים לנו חזל, הוא לקח את האפרים האלה וזרק אותם, אומרים חזל, אומר רבי יהושע בן לוי, אתה יודע איפה הוא זרק את זה? עד כיסא הכבוד. בשביל מה צריך להגיע עד כיסא הכבוד? אומר האוזניים לתורה, אל תשכח מה שקרה, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. אומרים חזל, ויאבק איש עמו, אל תקרא, ויאבק אלא, ויחבק, אומרים חזל. מלמד, אומרים חזל, גמרא חולין צדיק א', מלמד שאלו אבק עד כיסא הכבוד. יעקב אבינו נאבק עם שרו של עשיו, הגיע עד כיסא הכבוד. הגיע עד כיסא הכבוד, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, זרוק חזק. לאיפה זה צריך להגיע? שני אפרים של אברום ויצחוק צריכים להגיע, אתה יודע עד איפה? עד כיסא הכבוד. למה? מה יש בכיסא הכבוד? בכיסא הכבוד יש יעקב אבינו, הוא נאבק עם שרו של עשיו, ויאבק איש עמו, אליו רק עד כיסא הכבוד. עד כיסא הכבוד צריכים להגיע לשם? דובר נפלא. אז יש לך גם אברהם, זרק את האפר שלו, וגם זרק את האפר של יצחוק, ואתה יודע איפה זה הגיע? עד המקום שיעקב אבינו נאבק עם המלאך. מישהו יכול להסביר לי למה צריך בשביל להביא למצרים כצצרציה שהתגרדו, צריכים גם את אברהם, גם את יצחק, גם את יעקב. יציאת מצרים לא נגלו ישראל אלא בזכותו של יעקב, כותב בעל הטורים, הבאנו אותו שבוע שעבר. ובני ישראל נסעו מרמסי סוכותה, לא נגלו. לצאת ממצרים מספיק יעקב אבינו, לקצץ את השיעות במצרים מספיק יצחוק. כדי להביא למצרים שהתגרדו, צריכים גיוס כללי. אברום, יצחוק, ינקב, חנניה, מישאל, עזריה. מה קרה? מה קרה? שכין? הולכים להביא שכין? לא מלחמה גרעינית, לא דו תחמוץ את הפחמן, לא גז חרדל, לא גז עצבים. כולו קרצרציה. מה קרה? מה אתה מגייס את כל העולם? מגיע להם בדין. על מה בדיוק מגיע פה לערב את כל העולם? רבותיי, פלא מופלא. אם יש לכם פשט, אני אודה לכם מאוד. אין לי פשט. מה? מה הסיבה של מכת שכין? הרי אמרנו שכל מכה באה לסמל את זה. חז"ל אומרים. חז"ל אומרים, אתה רוצה לראות כמה סיבות? אני אמנה לך כמה סיבות. הרב, אני מקריא לך. מידה כנגד מידה. אני מקריא לך. והיה שכינה בברות, אומר רבי יהושע לוי, שכין שהביאה הקדוש ברוך הוא למצרים, לח מבחוץ ויבש מבפנים. שנאמר והיא שכינה בבואות. ולמה? אומרים חז"ל, מידו כנגד מידו, כנגד שתי מלאכות ששיעבדו את ישראל, לחמם ולצנן. היו אומרים לה, רוצים להתרחץ, המים קרים, תלכו בבקשה, תבשלו מים, תביאו, חיממו. לחם ידאג, תביא מים קרים, קיררו. אמר הקדוש ברוך הוא ככה, אתם חיממתם אותם לחמם ולקרר, אני אביא לכם מכה שאחריה לא תוכלו לא לחמם ולא לקרר, אי אפשר להתקלח. מדרש אגדה, ולמה לקו בשכין? מפני שהיו משעבדים את ישראל ולא מניחים אותם שעה אחת להתגרד עצמה מעבודה קשה. האדם עובד עבודה קשה, רוצה אחרי חצי שעה ככה קצת למתוח את עצמו. המצרים אמרו, אין למתוח את עצמך, תעבוד,
אבל אני רוצה, אין. אומר, עכשיו ניתן לכם הרבה זמן להתגרד, יהיה לכם שבוע שלם, ועד סוף החיים שלכם תתגרדו. הלאה. אומר הקליוקור, ולפי שהפרישו בני ישראל מנשותיהם, נהנשו במידה של שכין שגרם למיעוט התשמיש. השיר והשבח, לפי שהיה השכין גורם לצרעת, המצרים היו שוחטים ילדי ישראל, כדי להשתמש בדם שלהם לאמבטיות, לפרו המלך שהיה מצורע. לכן הוקו בשכין במידה כנגד מידה, שהשכין היא הצרעת. אתה רוצה עוד? לא, ברוך השם. מצאת פה את אברהם אבינו באזור? יצחק אבינו? יעקב? לא מבין. אומר לכם? לא מבין. לא מבין, יש לא מבין, אבל מישהו עוזר לך לא להבין. לא, לא מוצא אפילו מישהו שעוזר. רק הדבר הזה פלא מופלא. אני חושב, אני אומר בערבון מוגבל, כי אין לזה תירוץ. לפחות כרגע, אם מישהו ימצא תירוץ, אני מאוד אשמח. בשביל מה צריך את אברהם, יצחק, יעקב, חנניה, מישאל ועזריה. בשביל מה צריך פה את כל גדולי האומה כדי להביא להם קצת שכין. דבר אחד מצאתי, אחד, שאולי, אולי, אולי, כאן מונח התשובה. אני אומר בערבון מוגבל, כי הוא לא אומר את זה. אז לכן צריך לדעת, דבר אחד הוא כן מיישב. למה זה צריך להגיע עד כיסא הכבוד? רבינו אנשך הקדוש, בפרשת בערה, מטפל במכת שכין בצורה נפלאה. באמת, מה שנקרא טיפול אישי. לוקח את מכת שכין, יש לו דבר ראשון, 8-7 שאלות על ההתחלה, על ההתחלה, על מכת שכין יש לו 7 שאלות, הוא צורך למה המכה הזאת באה, ולמה צריכים את השלושה ביחד שיעשו את זה, והוא שואל עוד כמה שאלות, ולמה כתוב קחו לכם אלו חופניכם, למה צריך להיות שלכם, מה אכפת לך שיקח ממישהו אחר, רשימה של שאלות, 7 שאלות בשלב הראשון, ואחרי זה עוד 8 שאלות. אחרי שהוא שואל 15 שאלות, הוא מתחיל להסביר. אנחנו נעזוב את השאלות שלו, מי שרוצה יעיין בפנים, באמת שאלות אחת אחת, אבל לא, אין לנו את הזמן לקרוא את זה, באמת דברים נפלאים ביותר. אומר הספר על שייך הקדוש, המכות של מצרים, למה הביא אותם הקדוש ברוך הוא 10 מכות? למה 10 מכות? אני לא נכנס לזה שמכות מצרים כנגד 10 מאמרות, ואני לא נכנס לזה שמכות מצרים כנגד 10 ספירות, ואני לא נכנס לזה ש10 מכות כנגד 10 הדיברות, ו10 מכות כנגד 10 ניסיונות שנתנסה אברהם אבינו. אם אתם רוצים, כל אחד מהם זה מהר"ל. מהר"ל, תיקחו את זה, התחלתם עכשיו את המהר"ל, תרשמו פרשת וירא, עד פסח אתם לא גומרים. לסדר כל אחד, כל מכה כנגד איזה דיברה, כל מכה כנגד איזה ספירה, כל מכה כנגד איזה ניסיון, וכל מקום, כל מכה כנגד כל דבר אחר. 10, מה זה המושג של 10? קדוש ברוך הוא יביא 15. 15 מאוד חזק, שם הוויה, י' ה' מתוך זה 15 מעלות, הרבה דברים יש ב-15. מה בחר 10? אתה יודעת 10 כנגד מה? אז או כנגד 10 הדיברות, או 10 ניסיונות, או 10 הספירות, או כנגד 10 מאמרות, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם מחדש, ופעם נתנו שיעור שלם, איך ב-10 מאמרות זה יוצא, כאשר המכה של בכורות זה כנגד בראשית בורא אלוקים, ומכת חושר זה כנגד יהי אור, וכל אחד כנגד הדיברות, בסדר גמור, כנגד מאמרות. הוא בא ושואל שאלה מאוד פשוטה, מאוד פשוטה. כדי להוציא את בני ישראל ממצרים לא צריכים 10 מכות. מספיק חצי מכה, אפילו לא מכה, חצי מכה. חצי. לא חושך מלא, רק שאף אחד לא יוכל לזוז מהמקום. 3 ימים לא קמו איש מתחתיו, כולם יושבים, יש אור במושבותם, כולם רואים. המצרים באותו תנוחה שנשארו, באותו תנוחה לא זזים. 3-4-5 ימים ככה עומדים על המקום. אותו תנוחה. מי שישב, ישב. מי שעמד, עמד. מי ששכב, שכב. כל אחד באותו תנוחה. אחד שבדיוק התכופף נשאר ככה. אחד שעשה ככה, כל אחד תנוחה. עם ישראל יוצאים, מוסטפה, להתראות. חליל, להתראות. סיסי, שמחי, כולם. אורזים המזוודות, עושים לכולם. עוברים את ים סוף, הקדוש ברוך הוא לוחץ על המתג, כולם משתחררים, ואיפה הם? אין שום דבר. אין כסף, אין זהב, אין תכשיטים, כולם עברו את ים סוף, נגמר. אתם יודעים מה? לא כזה דרמה. כאבי שיניים מספיק? כולם סובלים מכאבי שיניים, כולם רואים כבר ככה. ככה. מחזיקים את הפה, לא הרבה. 32 שיניים כואבים בבת אחת. לא אחד, כל ה-32. כולם רואים כבר כבר. אתה יכול לעשות משהו? שהיא ככה יקום, אתה מודה ברצח ארלוזורוב, רק תעזוב אותי. תצא, הכל בסדר. 10 מכות. דם, פרטי הכינים, בלי כמעט, בלי מכות, בלי שום דבר, מכה אחת, כבי שיניים, כולם בחוץ. 10 מכות, דם וצפרדיה,
שמה צריך את כל זה, חרטומים יעשו, או בא, זורק מטטן, יהיה נחש, גם אני יודע, אתה יודע, תעשה כאבי שיניים, כולם, 32, תגמור את הסיפור, תלך לתפארת השן, תקבע תור, יש בו 7 חודשים, נגמר. רבותיי, הקדוש ברוך הוא נתן 10 מכות, יש איזה סיבה. מה הסיבה? אומר הקדוש ברוך הוא פרשת שבוע הבא, בעזרת השם נקרא, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים. הקדוש ברוך הוא רוצה שתספר לילדים שלך, עשיתי הופעה חד פעמית, שמה יש בהופעה הזאת? תראה איך שאני שולט בכל דבר, בכל דבר אני שולט. אולי נראה את זה בשבוע הבא, כי הפסוק הזה נמצא בשבוע הבא. רבותיי, אומר הספר השך על התורה, רצה הקדוש ברוך הוא להראות לעם ישראל, חוץ ממצרים. מצרים חטפו, דם, פרדי הכינים חטפו, מגיע להם. אבל הקדוש ברוך הוא יתן לתת כל מיני מכות. יכל להוציא פעמיים שמש החוצה, ויסנבר אותם מכל כיוון שהם לא יכולים לראות. למה הקדוש ברוך הוא לא עשה את המכה הזאת? שיהיה רעידת אדמה. איפה שילכו ירקוד אדמה? איפה שאתה הולך רוקד אדמה? לא, למה הוא לא עשה את זה? זה גם רעיון טוב. שיבוא צונמי. חסר צרות? מה, לא חסר צרות. לא. הקדוש ברוך הוא בחר עם פינצטה, דם, צפרדיה, קינים, וזה לא תגיד יוזמה מקומית לעכשיו, היום בבוקר. זה כתוב על המטה מששת ימי בראשית, והמטה הזה הכתוב עליו דצה חדש באחר, והמטה הזה עבר מעץ הדעת, והגיע עבר דור דור עד שהגיע לנוח, ומנוח זה עבר לאברום, ואברום ליצחוק, ואחרי זה הגיע לבית של פרוי, ומהבית של פרוי ראה איזה יתרו שהיה מהיועצים, והוא גם סחב מישהו, לא היה לו חבר, קוראים לו מילצ'ון, אז הוא סחב משם איזה מקל, כי זה היה הסיגרים של אותו תקופה, סחב את המקל, ותקע אותו בתוך החצר, מוח השם פיין, תקע אותו בחצר, ואף אחד לא מציל, אף אחד לא יכול למשון, הוא תופס גנב, שם בחצר, כולם יודעים שסחבת את זה, נו מה תעשה עכשיו? אמר מי שיצליח להוציא את זה, אני נותן לו את הבת שלי. נו, כל אחד, אף אחד לא מצליח, גמרנו, שמו על זה ברזנט, כתבו, המקום אסור לחנייה, אסור לצלם, זהו נגמר הסיפור. בא מוישה רבינו, אתה יכול להוציא? מוציא ויש מטה. מה כתוב על המצה? דצח עדש באחר. על המטה. זאת אומרת שהמכות לא התחילו היום. המכות היו בששת ימי בראשית, זה מסודר. צריך לבוא עליהם דם וכינים, והכל מסודר. מה זה? מה זה המכות האלה? מה יש במכות? מידה כנגד מידה. רבותיי, אומר לנו על שך הקדוש, הקדוש ברוך הוא יכל לתת מכה אחת ולגמור את כולם. אבל הקדוש ברוך הוא רצה להראות לנו. ולמען תספר בו איזני בינכו ובינכו את אשר התעללתי במצרים ואת אותותיי אשר שמתי בם. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? נתן מכות להראות דבר ראשון. שהוא שולט בארבע יסודות שמהם נברא העולם. בארבעת היסודות שמהם נברא העולם קוראים להם ארמה, שהיסודות האלה נקראים אפר, רוח, אש ומים, ואחרי זה הראה את שליטתו בגלגל המזלות, שזה שמיים, כוכבים, שמש, ירח, מזלות, כל מה שנעשה בעולמות העליונים, ואחרי זה הראה את השליטה שלו על פמליה של מעלה, על המלאכים שנמצאים בשמי שמיים, אומר על שך הקדוש, בוא ותראה עד כמה הדבר נפלא, אומר על שך הקדוש, נתן הקדוש ברוך הוא לאהרון הכהן לעשות 3 מכות. איזה מכות? דם, צפרדי הכינים. במה הוא שולט בזה? יש לך ארץ, אבל השליטה בשתיים מהרמה, מים ואפר. אהרון הכהן הראה שליטתו בשתיים מהכוחות שמהם נברא העולם. שתי הכוחות האלה. זה עדיין אהרון הכהן. אומר השליטה, הוא מראה לך שהוא שולט בתחתונים, ביסודות שמהם נברא העולם. מים ואפר. כותב על שך הקדוש, ויש עוד סיבה. למה הוא נתן את זה לאהרון? אז א', כי יש הכרת הטוב, וב', כי המכה הזאת באה בגלל כמה סיבות, אחת הסיבות, שהם לא נתנו לנשות ישראל לטבול. היאור זה המקום ששם טבלו לטהרתן, ולא נתנו להם לטבול. אז גם עם ישראל לא התרבה בגלל זה. וזה גרם גם לחיכוכים בין איש לאשתו. ואהרון הכהן המידה שלו אוהב שלום ורודף שלום, מה היה עושה? שלום בית. ועל ידי זה שלא טבלו היה פחד בילודה של עם ישראל. ובעקבות אהרון הכהן היה ריבוי ילודה. למה? כי אהרון הכהן עשה שלום ובלוויה שלו כמה אנשים הלכו?
80,000 ילדים שקוראים להם אהרון. אתה מנעת את זה מזה, מי יכניס לך את המכה? אהרון שהוא ההפך מהמידה הזאת. והכינים בא מהאפר, אז הוא מסביר שהאפר, הכינים גרמו לחיכוכים בין איש לחברו, ואהרון היה אוהב שלום ורודף שלום בין איש לאשתו. אם הוא היה שואל אותי, הייתי כותב כאן משהו אחר לגמרי. ולמה הוא יקע את האפר? כי גם האפר עושה שלום. למה? כי אם אדם יש לו שאלה אם אשתו זינתה או לא, מה עושים? לוקחים מים ומערבבים את המים באפר, אז זה מתחבא לך ביחד, לא עושה שלום ממרומיו, אז גם זה מסתדר, אבל הוא לא מביא את זה. אומר הספר על שייך, אבל ישנם עוד שתי מכות בהרמה, עוד שני כוחות. מה הם הכוחות? רוח ואש. אלה שתי הכוחות הבאים. רוח ואש, הוא אומר ברד, מה הייתה המכה? מה היה בתוך הברד? ואש מתלקחת בתוך הברד, זה מוישה רבינו. הדבר הנוסף, מכת הרבה, במה הגיעה מכת הרבה? במה? ורוח נשא את הרבה, אז זה המכה של מוישה רבינו. האוויר זה שייך למוישה רבינו כי זה הרוח, אז מה היה שם? היה מכת חושך, מה היה מכת חושך? היה אפשר להמיש את החושך, היה מחושך, האוויר התאפש עד כדי כך שאפשר לחוש את האיפוש שלו, אז זה האוויר. אומר על שייך הקדוש, שניים עשה אהרון ושתיים עשה משה, ובזה הראה את שליטתו ביסודות הרמה שאיתם נברא העולם. מים ואפר עשה אהרון ואש ורוח עשה משה, ובכך הראה את שליטתו על ארבעת היסודות. בא הקדוש ברוך הוא והראה את שליטתו בגלגל המזלות. למה? איזה מכות עשה הקדוש ברוך הוא? דבר, ערוב, מכת בכורות. כל המכות האלה היו לתת מכות בנשמות של בעלי החיים. בדבר, קיבלו הבהמות, קיבלו מחלות, מתו. אומר השייך הקדוש, עיקר המכות מי קיבלו? התלאים, הם קיבלו את עיקר, התלה קיבל את עיקר המכות. אותו דבר הגיע מכת ערוב, באו כל החיות לטרוף. את מי הם טרפו? בעיקר את הבעלי חיים. למה? כי המצרים עזבו למזל תלה, הוא אומר. ויודע הם עבדו למזל תלה, לכן הם עבדו את התלה פה למטה. לא בגלל שהאמינו שהתלה של למטה יש לו כוח. האמינו שמזל תלה שנמצא במרום, הוא יש לו כוח. ומזל תלה, הוא אומר, הוא הבחור בגלגל המזלות. אם הוא הבחור בגלגל המזלות, לכן הם היו מכבדים את הבחורות. לכן הם עבדו למזל תלה. אמר הקדוש ברוך הוא, אני אתן מכה למכת תלה, לא רק בתדווה בחודש ניסן שהוא עיקר המזל, אתן מכה לבכורות שמייצגים את הבכור למזלות, והכה אתן מכה למה? לתלה עצמו, לתלאים שנמצאים למטה, להראות שהקדוש ברוך הוא שולט במה? שולט בגלגל המזלות ושולט בנשמות. בזה הוא הראה שליטתו על עולם הגלגלים והמזלות. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא הראה שליטתו בארץ ושליטתו בגלגל המזלות. אומר לכם דבר יפה שראיתי השבוע בחתם סופר, באמת בומבוניירה של דבר. אומר החתם סופר, במכת ערוב, פתאום פרו מוכן להיכנס למסע ומתן. עד עכשיו לא היה מה לדבר, שום דבר. אין מה לדבר, לא מוכן לשמוע, שום דבר. מגיע מכת ערוב, אומר פרו, הוא מוכן לעשות דבר, הוא מוכן שיעבדו את כאן את השם, כאן בארץ, זה הוא מוכן, נכון? זה מה שכתוב בפסוק, איפה זה הרוב? הנה, ויקרא פרו למשה ולאהרון ויאמר, לבחו, זבחו לאלוקיכם בארץ, אני מוכן בבקשה, אני מוכן לייחד לכם פינה, תגידו לי איפה אתם רוצים, בקהיר, תגידו בדמנור, אלכסנדריה, תגידו איפה אתם רוצים, תיקחו פינה, מה יש לכם 6 מיליון אנשים, אני לוקח אחריות, מגדר את האזור, תעשו שם את העבודה. אומר משה רבנו, מה פתאום? נסבח את תואבת מצרים לעיניהם ולא יסכלונו? אנחנו נשחות, יארגו אותנו, מה? נשחות כבשים, יארגו אותנו. שואל החתם סופר, מה קרה? מה קרה? עד עכשיו הוא לא מוכן לקנת מסע ומתן, פתאום הוא מוכן, אבל פה באזור. אומר החתם סופר, כי מכת הרוב לימדה את פרו דבר מעניין. כתוב כאן, במכת הרוב, שהחיות הגיעו עם האדמה אשר הם עליה. כך כתוב, ומלאו בתי מצרים את הרוב וגם האדמה אשר הם עליה. אומרים חז"ל, כל בעל חיים בא עם האקלים שלו. הדובים הגיעו מהסיביר, הגיעו עם קרח. הפינגווינים הגיעו גם הם עם קרח. הגיע הדוב הסיבירי, הגיע כל אחד. זה שהטריף פתאום מגיע קופים. קופים צריכים עצים גבוהים, קוקוס. פתאום מגיע 600 אלף עצי קוקוס. ועליהם כל אחד עומד קוף, פתאום הוא רואה, מתניידים עצי קוקוס.
פתאום הוא רואה מגיע גושי קרח, מה, דובי, עומד פרעה במשקפת, הוא רואה פתאום באים כל החיות עם האדמה. למה, אומרים חז"ל, למה הקדוש ברוך הוא עשה כזה נס? הוא אמר, אומרים חז"ל, כי בעלי חיים טורפים, לא טורפים עד מתי? עד מתי שאין להם מקום לברוח. אם אין להם מקום לברוח, הם לא תוקפים. הם צריכים מקום, פינה לחזור בחזרה. איפה לומדים את זה? גמרא בסוטה. אומרת הגמרא שאלישע קילל את הנערים שהלכו אחריו ואמרו לו, עלי קרח, עלי קרח, ואיפן אחריו וירם ויקללם בשם השם. אומרים חז"ל, מיד יצאו, אומרת הנביא, מיד יצאו שני דובים וטרפו 42 ילדים. שואלת הגמרא בסוטה, איפה יש דובים? אתה מדבר על עיר. יש דובים, אומר בני אדם, יש הרבה דובים. אבל מה הדובים? דובים יצאו, טרפו, מי זה הדובים? אומרים חז"ל, חד אמר נס, חד אמר יער היה, דובים לא היה. נו, אז הקדוש ברוך הוא הביא דובים ליער, עד עכשיו היה ביער רק ברווזים באגם. עכשיו הקדוש ברוך הוא הביא גם דובים. חד אמר, לא דובים ולא יער. לא היה כלום, לא דובים, לא יער. הקדוש ברוך הוא עשה גם דובים וגם יער. שואל חד אמר, מה אתה צריך כזה נס? גם דובים, גם יער. שמה אתה צריך? אומרת הגמרא, דוב לא יוצא לתקוף, אם אין לו איפה לחזור. מה, הוא תפס ילד, מה הוא יעשה איתו? איפה הוא יאכל אותו בכיכר מלכי העירייה? הוא צריך לקחת איזה פינה שהוא יכול להסתתר ושם לטפל בו. אמר הקדוש ברוך הוא, מביאים מכת הרוב, אז הדובים צריכים את האקלים שלהם, והטיגר יסתר את האקלים שלו, והאריה יסתר את האקלים שלו, ואז כל אחד סיבר את כולם. אומר חסם סופר, פתאום הוא רואה שכל החיה מגיעה עם האקלים שלה. אומר פרעה למשה, אומר, לא מבין. אם הקדוש ברוך הוא יכול להביא כל אחד עם האדמה שלו, תגיד לו שיביא את המדבר לפה. מה אתם צריכים לצאת למדבר? תגיד לו, תביא פה את המדבר, תעשו פה. אם המדבר הזה זה משהו מיוחד, הוא הרי יודע לנייד גם אדמה, אז תגיד לו שיביא. לכן הוא אמר, רבותה, אני מוכן ש... מה אתם צריכים? מדבר. אם הוא יודע להביא קופים עם קוקוס, אז שיביא גם קרקע מהמדבר. רבותיי, עד כאן חתם סופר. נחזור בחזרה לאלשך הקדוש. אומר אלשך, הקדוש ברוך הוא הראה להם שהוא שולט בהרמה. מים ואפר אהרון, רוח ואש משה. הראה להם שהוא שולט בגלגל המזלות, ונתן מכה למזל תלה, וגם הרג להם את התלעים פה במכת דבר ובמכת הרוב. מה נשאר? כותב אלשך הקדוש, נשאר דבר אחד. לכל אחד מהאומות יש שר ממונה למעלה. שר ממונה. והשר הממונה הזה משגיח, משגיח עליהם. מה יקרה איתם? אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, שנותנים להם מכות צריך לתת עוד מכה. מה המכה הנוספת שצריך לתת? לשר של מצרים. איפה נמצא השר של מצרים? איפה נמצא? למעלה. הוא יושב למעלה, ליד כיסא הכבוד. שם יש 70 אומות, לכל אחד יש שר ממונה. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, תדע לך, את המכה למעלה, אתה תתחיל מפה. אתה תיקח חופן של אפר התשען, ותיקח את הארון, ואתה יודע מה אתה צריך לעשות? לזרוק בחוזקה למעלה. אתה תעשה מה שאתה יכול, זה אפר. אני אקח את זה וירומם את זה עד כיסא הכבוד. ואז מה יקרה? השכין הזה יפגע בשרו של מצרים. יפגע בשרו של מצרים, וכשהשר שלהם ייפגע, הכוח שלהם ילך ויחלש. מאיפה אנחנו יודעים? אומר אלשך הקדוש, על פי זה מובן טוב מאוד. אמרנו, המכה היחידה שלא ירדה מהמצרים ונשארה אצלם עד הסוף, איזה מכה? שכין. למה? כי כל זמן שהיה להם שר של מצרים הגן עליהם. אבל באותו רגע שהשר של מצרים חטף מכה, אם הוא חטף מכה, אז החרטומים שניזונו מכוחו, אומר אלשך הקדוש, נעלמו מהמפה. אכן מהמכה הזאת אין יותר חרטומים. למה אין חרטומים? כי כל מה שהחרטומים קיבלו כוח מכוחות הטומאה של המלאך הממונה עליהם. באותו רגע שהשכין הגיע למעלה, פגע בשר שלהם. פגע בשר שלהם, החליש את הכוח של מצרים. כך הוא ממשיך בהרחבה גדולה, והאמת היא שהדברים כתובים במפורש במדרש, שהגיע עד כיסא הכבוד כדי להחליש את השר שלהם. אתם רוצים שאני אקריא לכם את הנוסח של המדרש? אומר המדרש דבר נפלא ביותר. אומר המדרש שמות רבה, מה שאומרים חרטומים חסר, שנגע בשר של מעלה, כדי שלא תהיה להם עמידה. אומר היפה תואר, זה מה שנאמר, יפקוד על צבא מרום במרון, שלא הציל הקדוש ברוך הוא את המצרים,
אלא הפיל את שרה תחילה, שהקדוש ברוך הוא לא יציל מצרים, אלא אם כן הוא מפיל את השר שלה. לכן כתוב חרטומים לשון יחיד, אלה דברי המדרש. רבותיי, אלה הדברים, נוכל להבין דבר נפלא. הראשון שנתן מכה לשר, למלאך של מעלה, מי היה? יעקב אבינו. יעקב אבינו הוא הראשון שנתן מכה, ויאבק איש עמו, נאבק עם מלאך. חשבתי, אני אומר, אף אחד לא אומר, לכן תיקחו את זה ברבון מוגבל. האשכנזים, יש להם פיוט שהם אומרים אותו בהושנה רבה. הושנה רבה, פיוט, יש להם שבע סיבובים מסביב לבמה, בהושנה רבה, בכל אחד מהם אומרים הושנות, אבל יש להם הושנה אחת, כל ההושנות מדברים על מים. מים ומים, כי בוא נדונים על המים. ההושנה האחרון, השביעי, על מה מדבר? אש. כל הפיוט על אש. אני רוצה להקריא לכם, לציבור בני עדות המזרח, שעדיין לא הצטרף אל האשכנזים, כדאי שיכירו פיוט יפה. אני לא שאני ממליץ לכם להצטרף, כי אז אין אורז בפסח. אבל שתדעו, אבל בכל אופן, מה שכן, ישנו פיוט. פיוט יפה, פיוטים כדאי תמיד לקרוא. אצל כל העדות, כל הפיוטים זה ממש דבר מדהים. הפיוט השביעי של ההקפות אומר כך, הושנה למען הנזרק בלהב אש. אני חוזר, הושנה למען איתן הנזרק בלהב אש. מי זה? אברהם. למה הוא נקרא? איתן. הלאה. משכיל לאיתן האזרחי. הושנה למען בן הנעקד על עצים ואש. יצחק. הושנה למען גיבור הנאבק עם שר אש. יעקב. רבותיי, שלושה אבות כולם באש. פירוש הדבר, המכה הזאת של שכין מה הייתה? המכה הזאת הייתה אפר כבשן. עשר כבשן מהו? אש. כדי לתת מכה למלאך שמלאכיו אש, הם כולם אש, אתה צריך להשתמש בדבר שבא מאש. מה בא מאש? מפיח הכבשן שבא מאש. אז את מי אתה רוצה לעורר זכויות? את אלה שנשרפו על קידוש השם. אברהם אבינו נשרף על קידוש השם, אז הוא היה בכבשן האש. יצחק אבינו, אומר הפסוק, למען בן הנעקד על עצים ואש. זה האפר של יצחק, שני אפרים. אומר הספר בית אפרים, לכן לוקחים שתי חופניים של מה? אפר של אברהם ואפר של יצחק וזורקים אותו למעלה. אבל זה לא מספיק. צריך שהאפר הזה יגיע עד איפה? עד כיסא הכבוד. מה יש בכיסא הכבוד? למען גיבור הנאבק עם שר אש ויאבק איש עמו עד עלות השחר, זה יעקב אבינו. למדנו שהמכה הזאת לא הייתה זכויות של אברהם אבינו. המכה הזאת יכלה להתן לכל אחד ואחד. אלא מה? המכה הזאת התייחדה שנותנת מכה למלאך. כדי לתת מכה למלאך, אולי ואולי, עוד ואף אחד לא אומר את זה, אולי ואולי לתת מכה ממלאך, מכה ממלאך צריך זכויות של אברהם, של יצחק, של יעקב, ואולי גם של חנניה, מישאל ועזריה. אם חזל אומרים שהמצרים היה להם את המכה הזאת, והמכה של שכין היא מכה שלא תוכל להירפא, שהקדוש ברוך הוא יביא את שכין מצרים על כל האויבים שלנו, ונזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.